פרק כף א. וישמע הכנעני מלך ערד יושב הנגב, כי בא ישראל דרך האתרים, ויילחם בישראל, וישב ממנו שבי. וידר ישראל נדר לאדוני ויאמר, אם נתון תיתן את העם הזה בידי, והחרמתי את עריהם. וישמע אדוני בקול ישראל, ויתן את הכנעני, ויחרם אתהם ואת עריהם, ויקרא שם המקום חורמה. ויסעו מהור ההר דרך ים סוף, לסבוב את ארץ אדום, ותקצר נפש העם בדרך. וידבר העם באלוהים ומשה, למה העליתונו ממצרים למות במדבר, כי אין לחם ואין מים, ונפשנו קצה בלחם הקלוקל. וישלח אדוני בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם, וימות עם רב מישראל. ויבוא העם אל משה ויאמרו, חטאנו, כי דיברנו ואדוני ובך, התפלל אל אדוני, ויסר מעלינו את הנחש, ויתפלל משה בעד העם. ויאמר אדוני אל משה, עשה לך שרף, ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. ויעש משה נחש נחושת, וישימהו על הנס, והיה, אם נשך הנחש את איש והביט אל נחש הנחושת, וחי. ויסעו בני ישראל, ויחנו באובות, ויסעו מאובות, ויחנו בעיגי העברים, במדבר אשר על פני מואב, ממזרח השמש. משם נסעו, ויחנו בנחל זרד, משם נסעו, ויחנו מעבר ארנון אשר במדבר, היוצא מגבול האמורי. כי ארנון גבול מואב, בין מואב ובין האמורי. על כן יאמר בספר מלחמות אדוני, את והב בסופה ואת הנחלים ארנון. ואשת הנחלים אשר נטע לשבט ער, ונשען לגבול מואב, ומשם בארה, היא הבאר אשר אמר אדוני למשה, אסוף את העם ואתנה להם מים. אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי ואר ענו לה, באר חפרוה שרים, קרוה נדיבי העם, במחוקק במשענותם, וממדבר מתנה, וממתנה נחליאל, ומנחליאל במות, ומבמות הגיא אשר בשדה מואב, ראש הפסגה ונשקפה על פני הישימון. וישלח ישראל מלאכים אל סיחון, מלך האמורי לאמור, אעברן בארצך, לא ניטה בשדה ובחרם, לא נשתה מבאר, בדרך המלך נלך עד אשר נעבור גבולך. ולא נתן סיחון את ישראל עבור בגבולו, ויאסוף סיחון את כל עמו, ויצא לקראת ישראל המדברה, ויבוא יוצא, ויילחם בישראל, ויכהו ישראל לפי חרב, וירש את ארצו מארנון עד יבוק, עד בני עמון, כי עז גבול בני עמון. ויקח ישראל את כל הערים האלה, וישב ישראל בכל ערי האמורי, בחשבון ובכל בנותיה, כי חשבון עיר סיחון מלך האמורי היא, והוא נלחם במלך מואב הראשון, ויקח את כל ארצו מידו עד ארנון. על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון, כי אש יצאה מחשבון, להבה מקריית סיחון, אכלה ער מואב, בעלי במות ארנון. אוי לך מואב, עבדת עם כמוש, נתן בניו פלטים ובנותיו בשבית למלך אמורי סיחון, ונירם עבד חשבון עד דיבון, ונשים עד נופח אשר עד מדווה, וישב ישראל בארץ האמורי. וישלח משה לרגל את יעזר, וילכדו בנותיה, ויורש את האמורי אשר שם. ויפנו ויעלו דרך הבשן, ויצא עוג מלך הבשן לקראתם,
הוא וכל עמו למלחמה אדרעי. ויאמר אדוני אל משה, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו, ועשית לו כאשר עשית לסיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון. ויקו אותו ואת בניו ואת כל עמו עד בלתי השאיר לו שריד, וירשו את ארצו.